כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו. הקיץ בתחילתו. איש עדיין לא מעז להיכנס לבריכת השחייה במושב מולדת. רק את טובה בכמר אפשר לפגוש יום יום, שוחה במי הבריכה הקרירים. זו טובה. יש לה אתגר, יש לה מטרה, והיא תיישמם בכל מצב. כאשר נכיר את סיפור חייה של טובה, נוכל להבין מניין שאהבה כוחות להתגבר על מכשולים, לעצב את חייה ולהיות מקור השראה למשפחתה הענפה, למשפחת בכמר. זה האם הרגשת כל השנים שאת ניצולת שואה? לא. אני לא הרגשתי בגלל שעל ידי שאלי היה ניצול שואה, וכל הסיפורים שלו היו הרבה יותר מעניינים מה ששלי, בגלל שאני בסך הכל עזבתי את גרמניה ב-39, והייתי בת 6, אז ככה שלא סבלתי פה ושם איזה אנטישמיות. טובה נולדה ב-1933 בברלין שבגרמניה לשמואל ולהדוויג גרובת. האב יליד ורשה שבפולין הגיע לגרמניה כיוון שלא רצה להתגייס לצבא. האם נולדה בברלין למשפחה נוצרית קתולית שחיה דורות רבים בגרמניה. בשנות ה-30, טרם עליית השלטון הנאצי, הבין האב שהאווירה האנטישמית שכללה גם פגיעה ביהודים לא מבשרת טובות. על כן החליט לעשות מעשה, לבדוק אפשרות הגירה מגרמניה. אבא שלי הוא נסע לקובה בשביל להכין את כל הדברים, בגלל שהוא הרגיש שהנאציסמוס עולה, והוא רצה למצוא, אם אני לא טועה, ב-31-2, הוא נסע לקובה, בשביל שאמא שלי עם שני האחיות יגיעו לקובה. והוא חיפש עבודה, והוא חיפש דירה והכל, אבל הקובנים לקחו את כל אלה שבאו לשם באונייה והחזירו אותם לגרמניה. ואז הוא חזר לגרמניה. יהודים רבים בגרמניה, בעיקר יהודים ממזרח אירופה, היו במעמד של אדם ללא אזרחות. גם אבא של טובה היה במעמד הזה. באחד מלילות נובמבר 1938 העלו הגרמנים יהודים ללא אזרחות על רכבות ושילחו אותם לגבול פולין. מאוחר יותר, היהודים ללא אזרחות נלקחו למחנות ריכוז ורבים מהם לא שבו. אבא של טובה הוזהר מספר פעמים שיעצר, ולכן נעדר מהבית כמה לילות רצופים, כולל ביום המצוד. ב-1939 החליט האב לעזוב את גרמניה עם משפחתו. היא עזבה את גרמניה והיגרה לבוליביה. Mauricio Hochschild es considerado el Schindler de Bolivia. לפני כמה שנים נמצאו בערימת זבל בבוליביה מסמכים של יהודי גרמני בשם הוכשילד. מן המסמכים עולה שהוכשילד היה חבר במחתרת שפעלה כנגד המשטר הנאצי והציל לפחות כ-9,000 יהודים מגרמניה הנאצית. הוא שכנע את נשיא בוליביה להעניק ויזות מיוחדות למהגרים יהודים. הוכשילד שיתף פעולה עם חברה לפיתוח פרויקטים חקלאיים באזורים כפריים בדרום אמריקה. יחד עם הג'וינט הוא הקים חוות חקלאיות רבות בבוליביה ובארגנטינה שקלטו והכשירו יהודים רבים. גם המהגרים היהודים שהגיעו מאירופה והתיישבו בלפס נתמכו על ידי הוכשילד. הוא הקים עבור הילדים בתי ספר ומוסדות קהילתיים נוספים ואף העסיק חלק מהשורדים בחברות הקריאה שלו. גם למשפחה של טובה הייתה אשרת כניסה לבוליביה, וכמו פליטים יהודים רבים, גם הם הופנו לחווה חקלאית במסגרת הפרויקט שהקים הוכשילד. תחילה הגיעה המשפחה ללפס, ומשם לחווה חקלאית בשם בואנה תארה, האדמה הטובה. החווה החקלאית שאליה הגיעה המשפחה של טובה נקנתה על ידי הברון רוטשילד ונתמכה על ידי הוכשילד. האב קנה בית, שיפץ אותו
בנה מטבח גדול מעץ והכינו כראוי לקראת בוא המשפחה. בחווה גידלה המשפחה תרנגולות וקרוקה. התנאים בבוליביה היו קשים. העוני, ההתמודדות עם השפה, המנטליות השונה, הפליטים הרבים, הגעגוע והדאגה למשפחה שנותרה באירופה. מכתבים כמעט ולא הגיעו בעת המלחמה, והמשפחה לא נחשפה לגודל הזוועות עד תום המלחמה. אני התחלתי לעבוד בגיל 13, זה שאמרתי לאבא שלי, מספיק לי הבית ספר, אמנם הלכתי רק 4 כיתות, מספיק לי, אני רוצה ללכת לעבוד, ללמוד מקצוע. אבל הלכתי ללמוד ספרות, ועבדתי 4 שנים. במשך הזמן גם טובה הצטרפה לתנועת מכבי הצעיר ולגורדוניה. השתתפה בטיולים ובחוגי התעמלות ושם פגשה את אבנר ויינהבר. מטעם הציונות אז סידרו לנו כרטיסים לנסוע לארגנטינה להכשרה. לאחותי הקטנה ולי. בהכשרה בארגנטינה שהתה טובה 9 חודשים, ובשנת 1951 עלתה על אונייה בדרכה לארץ. הנסיעה לארץ הייתה ארוכה ומפותלת עם הפסקות בנמלים. כחודש ימים נסעו עד איטליה ושבוע נוסף עד חיפה. במאי 1951 הגיעה טובה עם אחותה לאה. ואחר כך הגענו לישראל לקיבוץ, לגינגר. ומגינגר היה שם כבר גרעין, שהם החליטו שהם הולכים לגבעות זית. ובגבעות זית עבדתי, רצו שאני אעבוד במטבח, אמרתי לו, אני לא רוצה לעבוד במטבח, אז סידרו אותי לעבוד בדיר. הלכתי לעבוד בדיר, למרעה, וכמה שלא ידעתי עברית וזה, אבל גירשתי את הערבים מהשטח שלי. ואני החלטתי שאני הולכת לצבא בשביל לראות מה נעשה פה בארץ, בגלל שהמקצוע שלי ספרות, מה אני אעשה בקיבוץ. אז ככה הייתי 3 חודשים בירושלים, חודשים הטירונות. ומהטירונות אז שלחו את כולם לקיבוצים. למה? בגלל שהיינו כולם עולים חדשים. הודיעו לי שאני מגיעה למולדת. טובה הגיעה למולדת ב-1952. שם הכירה את אלי בכנר ונישאה לו. ובדיוק אבא שלי הגיע בדצמבר, משהו כזה, ואז סיפרתי לו שאני הולכת להתחתן. והבאתי את אלי להכיר את אבא שלי, ואבא שלי קנה בקובה סיגרים. ואז הבעל שלי חשב שהוא מספיק גבר, והתחיל לעשן, והוא חשב שזה כמו סיגריה, והתחיל להשתעל וזה. אלי בכנר, בעלה של טובה, נולד בצ'כיה, ושרד את השואה באופן מעורר השתאות ופליאה. הוא היה בגטו טרזנשטט, במחנה הזוועה אושוויץ, והגיע לבוכנוולד. בתום המלחמה נשאר בצ'כיה ועלה לארץ ב-1947. ב-1950 הגיע למולדת, וכאן הכיר את טובה ונישא לה. מאחר ומשפחתו של אלי נותרה להתגורר בצ'כיה הקומוניסטית לאחר המלחמה, והיתרי כניסה לא ניתנו לישראלים, נפגשו טובה ואלי עם בני המשפחה מחוץ לגבולות צ'כיה. גם משפחתה של טובה חיה אחרי המלחמה במזרח ברלין, והמפגשים עמם פעמים רבות לא יצאו לפועל. באחד הפעמים הותר לטובה ולאלי לבקר במזרח גרמניה, והביקור לאלי היה מפחיד, ובעיקר עורר מחשבות ותחושות קשות. טובה הגיעה לבית בו נולדה. הוא קיים עד היום, אפילו עץ תפוחים שאבא שתל עדיין נטוע במקומו, מספרת טובה בהתרגשות. פה את החיים בארץ את אוהבת? תראי, איך אומרים, בהתחלה לא היה קל. גם מבחינת שפה וגם מבחינת זה.
אני למשל, חשבתי שקיבוץ זה האידיאל, אז רציתי לשכנע אותו להגיע לקיבוץ. אז הוא אמר, הוא בשום אופן לקיבוץ הולך. אז אמרתי, טוב, אז פה התחתנו, פה ילדו הילדים, פה נולדו הנכדים, וגם פה נולדו הנינים. את קשיי התאקלמות במושב הרגישה טובה בתקופה שבה הילדים היו מאושפזים בבית החולים ולא ניתן לה לבקרם באופן חופשי. כמו כן, היא נדרשה לעבוד במושב בתקופה זאת. אם יש לך כוח לבקר כל יום בבית החולים, אז יש לך גם כוח לעבוד, נאמר לה. איך אמא התנהגה כשהייתה צעירה יותר? מאוד דאגנית, מאוד הגנה עלינו. אם מישהו היה מרביץ לנו, הייתה רודפת אחריהם, או מגרשת או מרביצה בחזרה כדי לשמור עלינו. מאוד, היא הייתה מאוד קנאית אלינו, כן. במולדת עבדה טובה במטעים, בלול, בגן הירק, כמו כן עבדה במכבסה ואף עבדה בספרות. טובה ואלי הקימו משפחה לתפארת. בזה גאוותם ובזה ניצחונם על הנאצים. טובה נזכרת בביקור המשפחה באושוויץ ובדברי אלי. נכנסנו לאושוויץ, היה שמש. וכשעזבנו את אושוויץ ירד גשם שוטף. והמילים הראשונים שהבעל שלי אמר שנכנסנו לאושוויץ, זאת אומרת, הנה, אני יכול להראות לכם כמה שנים ניצחתי שיש לי משפחה. קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה. בתור ילדה תמיד נורא הדחקתי את הנושא של השואה. לא רציתי לדעת עליו, לא רציתי לראות סרטים. לא, אני לא קשורה לזה בכלל. כן, אמא ואבא אמרו לי ששאלתי שאלות. אבל לא כל כך רציתי לדעת, כאילו די פחדתי מזה, זה היה כאילו מין משהו נורא מפחיד בעיניי. הייתי בבירקנאו, ועמדתי כאילו ליד המשרפות, ואמרתי, ולא רציתי לזוז משם. כאילו אמרתי, פה סבתא שלי מסרה את נשמתה, ואני קרויה על שמה. זה היה כאילו מין תחושה של כאילו, אני רוצה לדעת עוד, אני רוצה לדעת פרטים. עכשיו גם עם אמא, אני רוצה לדעת יותר פרטים. איך קראו למשפחה שלך? מה היו השמות? איפה הם גרו? מה קרה להם בתקופת השואה? בין הבלבול האסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. בין השפיות לשינה. אלי נפטר בינואר 2022, בהיותו בן 91. הוא הותיר אחריו הרבה זיכרונות ומורשת מכובדת של נועזות, תושייה, מחויבות ואהבת החיים והאדם. טובה חצתה השנה את גיל ה-90 והיא מבורכת ב4 ילדים, יובל, גילי, בועז וברד, וב13 נכדים וב16 נינים. סבתא יש בה, היא הייתה כלילה. היה כיף ללכת איתה לכל מיני מקומות, היא תמיד רקדה, תמיד זזה, תמיד קפצה לכל דבר, תמיד הייתה שמחה. סבתא טובה, הדבר הכי חשוב לה זה המשפחה. אני מאחלת לסבתא טובה שיהיה לה רק בריאות ואושר, ושהלב שלה יתמלא בהמון רגעים טובים, כמה שאפשר, ושתזכה להרבה נינים. סבתא יקרה, אני אוהב אותך המון. אני מאחל לך הרבה בריאות, שתהיי חזקה, שתמיד תהיה מוקפת במשפחה,
שלעולם לא תהיי לבד. אני רוצה להגיד לך באופן אישי המון המון תודה. את עזרת והצבת חלק בלתי נפרד ממני בכל הדברים. הן בנחישות שלך שאת עושה דברים, הן בעניין הטכנולוגי והעיקשות שלך כדי ללמוד ולהמשיך ללמוד גם בגילאים מבוגרים, והן בזוגיות המדהימה שהייתה לך עם סבא במשך כל השנים. דבר שמעורר הערכה ומרגש מאוד. תודה על מי שאת. אני מאחל לך אמא עוד הרבה שנים איתנו ביחד, ואני קצת מתרגש. בטח, כולנו מתרגשים. ושיהיה עוד הרבה נינים, ושתספיקי לסרוג לכולם. טוב, מה נתן לך את הכוח להמשיך, להילחם, לחיות, לעודד? הכוח נתן לי האושר עם הבעל שלי. 69 שנה נשואים, והיינו מאושרים, ולא היה טיול שלא עשינו ביחד. כניצולת שואה, מה חשוב לך להדגיש לדור הבא? שידעו מה שהיה. זה חשוב מאוד שידעו, ואני מקווה שלא יהיה. גם אי אפשר לדעת. זה שהאנטישמיות היא גדלה גם באמריקה וגם באירופה. נקווה שהסרט ימלא, ולו במעט, את החלל הגדול באשר לגורלה של טובה ומשפחתה. תודה לחיים שנתנו לי הכל, שנתנו לי עיניים, עוד צריכה מתקרבת, מבדילות חושך מאור ולבן משחור, מגלות גן סודי בסמטה נזבת, מזהות פעמון איש אחד שאני אוהבת. תודה לחיים שהאירו בי לב בועט בסגור, מפרפר בפתוח, נוגס מפרי הדעת, נאבק בידוע, מתעופף סביב האש, מבקש חוף פתוח, ומוצא את עיניך הצלולות כמו מה את מאחלת לעצמך? בריאות, אושר ובריאות. ועם כל המשפחה. ארוכה ונמשכת, על הכוח לקום, לשאול